כתב תביעה בזוי, מכוער. באמת, לא ראיתי מעודי כתב תביעה כזה. השופט הורה לטובה לנסח מחדש כתב תביעה ראוי, ולא משהו שמופנה לאמצעי התקשורת. נעשה עוול בלתי יתואר לגברת נתניהו, על ידי שימוש מכוער באמצעי התקשורת. עכשיו, הודו שהם טעו, הוטעו על ידי לחצנים. אם כן, בית הדין קורא לעורך הדין לנדאו להסיר מהתביעה את הכינויים המעליבים של שירה רבן. גם גברת לנדאו ויתרה בזמן האחרון על משרד יחסי הציבור שהציע עבודה לחברה אחרת. לפני שאני פונה לך, אני רק שואל את עצמי, אני ראיתי כותרות בידיעות אחרונות לפני שבועיים פרוסות במשך כמה ימים, נכון? היומיים, שזה איזה 6-8 עמודים, והתקשורת כולה, פמפמה. היום קצת פחות התעסקתם בשופט שהחזיר את התביעה לעורכת הדין, ואני משער שמחר בידיעות אחרונות זה יופיע, מה? עמוד 8? אתה יודע מה קרה? מה קרה? יש פה בעיה עם שירה רבן, אז אשר דפקו את ההדלפות של מילצ'ן ומחזירים. עכשיו תשמע, שירה רבן, שירה רבן היא שקרנית. למה אני אומר את זה? זה חמור. אופך הדדו אומר, בערוץ 2. אפילו לא לכאורה? לא לכאורה. שקרנית נקודה. שתקווה. תנו להסביר, תנו להגיד. שירה רבן, השפחה, שעבדה 5 דקות שם, השפחה הידועה סיפרה שהיא עבדה כל יום 10 שעות. 10 שעות. בלי תנאים מינימליים. הרגו אותה. הלך מי שהלך ובדק כמה שעות היא באמת עבדה. פחות מחצי. אפילו לא זה. באו ואמרו לה, גברתי, את אומרת את זה, זה בכלל לא נכון. שקר אחרי שקר. ואז היא נתנה את התשובה המדהימה, המאלפת, שרק באקלים הישראלי של צד ראש הממשלה יכולה להישמע הגיונית. היא אמרה, כל דקה דמתה לי כנצח, לכן 4.5 שעות שעבדתי היו בעיניי כ-10 שעות. ואני אומר, אם זה ככה, למה 10 שעות? היית צריכה להגיד שעבדת שם מסביב לשעון. אם לשקר, שקריבו בסטייל. אבל אני אגיד לך מה, וגלית, ותכף את, אני אגיד לך, אחרי שמני נפתלי סיפר לנו מה קורה בבלפור, שבעצם יש רכבת... שואה. כן, רכבת שנוסעת מהקומה התחתונה לתאי הגזים בקומה העליונה. אז אתה מתפלא? לא, הוא אמר תאי גזים. רגע, שואה. דקה לפני שנגמר הייתם, תנו לשמאלנים, אני רוצה לקחת... אבל אני אתן לגלית. אתה תדבר, אל תדבר. אתה תדבר. היו ימים, אני ממשיכה את מה ששימון ידידי אמר כאן, היו ימים שעבדה שעה, היו ימים שעבדה שעתיים. היו ימים כאלה. אבל לא נתנו לה לאכול, מסכנה בשעה, דור רעב בשעה. בסך הכל 19 יום, בתוכם ימים רבים של שעה, של שעתיים. כמה מתוך כל השעות האלה, אני לא יודעת, 20 שעות יבדה, כמה מהם היא פגשה את שרה נתניהו לא בחיית. עכשיו, שים לב מה הטענות שלה. בפרסית קוראים לזה, וסליחה שאני אומרת, חרסגונדה. חרסגונדה זה דוב גדול. דוב גדול זה מי שלא אוהב לעבוד. הבחורה לא בא לטוב שהיא צריכה לעבוד. זה שהשופט הוריד את המילה שפחה וזה, זה לא משנה למשפט שום דבר, כי כל התביעה הזאת וכל המילה שפחה זה לתקשורת. ב', למה ששימון אמר מקודם, עבדה 5 דקות, אני יכול להבין את זה, זה טענה שובת לב. אבל אם בן אדם עובד רק חודש, אתם אומרים לו הוא עבד רק חודש. ואם בן אדם עובד שנה, אז אומרים לו, למה לא עבד נורמלית? תן לי רגע, תן לי לגמור משפט. אבל אם זה עובד חודש, אתם אומרים למה הוא עבד חודש, ואם הוא עובד שנה, למה לא התפטרת אחרי חודש? זה העניין. ג', אני אגיד, שמעתי אותה. היא עדה, היא חלומו של כל פרקליט לחקירה נגדית, יעשו ממנה פורפרה. אבל שיקה בשעות יום, אבל אולי, תראה, שאלת, אני מקבל. אני בעד עובדים, וכל מי שנמצא פה... לא עליתי לטענה שלך. רגע, כל מי שנמצא פה יעיד את זה. אבל הוא אמר משהו אחר. היא אמרה שהעשר... לא עניתי לטענה שלו. הארבע וחצי שעות... לא עניתי לטענה הזאת שלו. זה מטורף. התכווניתי לטענות אחרות. אני משקרת. אני לא מבין. אם כל זה מה שאומרת זה שקרים, ואני לא יודע מה כתוב בכתב התביעה, אם זה 10 שעות, 4.5 שעות, זה לא משנה. למה אתמול היה צריך לצאת בקמפיין שקרי, מפה ועד הודעה חדשה, מי זאת שירה רבן, ולעצמי תמונה? מי זה? זה עשו את הרוזד, מי שצא את הרוזד? אבל זה מה שחשוב עכשיו! זה מה שחשוב! זה העם, מה אתה רוצה? הוא שופכים פה את הדם של שרה נתניהו, לא, אני... חוף גונדה זה יותר חשוב, מה שאת אומרת יותר חשוב. אני לא, אני אגיד לך מה חשוב. אז את תדברי, אף אחד אחר לא ידבר, את תדברי.